היום נשתדל, יש ככה. יש שתי מצוות שאני רוצה ללמוד אותן. קפ"ח וגם מצווה בעשרת הדיברות. נעשה קצת יותר מצוות. לפני שנלמד את המצוות, נלמד קצת תנ"ך. יש את כל פרשת שבוע שקראנו לפני שבוע. לפני שבוע, לא השבת, אלא השבוע שבוע. תרגום יונתן בסוף פרשת בלק. אני רוצה קצת ללמוד סוגיה קשה מאוד. יש שלוש עבירות חמורות: עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. עבודה זרה זה רוסיה הקומוניסטית, גילוי עריות זה אמריקה, שפיכות דמים זה הערבים, האסלאם היום. שלושת עבירות חמורות שהיה בהיסטוריה שהחריבו את בית המקדש עומדות היום בפנינו לפני סוף ההיסטוריה. רוסיה הייתה כפירה, אמריקה זה ליברליות, שם יפה קראו לתינוק את ליברליות, והדבר האחרון זה רציח, הערבים רוצחים אחד את השני היום בצורה נוראה. בני ארצם, אסד עוד טובח בעמו, הדאעש הורג כמו כל אחד הורג אחד את השני. שלוש עבירות חמורות באות לעולם בעבודתנו הרבים בצורה מחרידה. רוסיה הייתה לוחמת נגד אלוקים ממש בכפירה, ואמריקה לוחמת היום גם כן. בית המשפט שהכריח לרשום את החוטים והסוטים כזוגות, זה מלחמה באלוקים ובתורה. והדאעש בוודאי ככה. אבל אני רוצה להתייחס למשהו שאני חושב שצריך ללמוד אותו לעומק. וזה מתחיל עם הפרשת בלק. עד כמה זה חמור, אנחנו רואים בפרשת פנחס. ולא קיליתי את בני ישראל וקילתי אותם. זאת אומרת שהיה צריך חלילה להשמיד את כל עם ישראל אם לא היה פנחס. וזה אנחנו רואים פרשת השבוע של השבוע. מה עונש של מדיין? להשמיד, להרוג. השאירו רק את הילדות הקטנות. עם שלם, בגלל עריות, השמידו אותם. מקום נקמת בני ישראל מהמדיינים. אז כאן כתוב, אני רוצה להתייחס לאיזה פסוק שאני רוצה לנסות להבין אותו. יש כאן פסוק: וישם ישראל בשיטים. מה שאומר כך שמע, זה לא פשוט. בשיטים, אומר יונתן, מה זה שיטים? כתוב גם כן עד אבן השיטים. מה זה שיטים? אומר בעל הטור עם לשון כי תסתה אשתו. זה אומר יונתן במפורש. ויתב ישראל באתרדה במתקרי שיטים על שטותה, על השטויות שעשו וקלקולה. שאין אדם חוטא אלא אם כן נכנס ברוח שטות. זאת אומרת, אדם מכניס בעצמו רוח שטות. למה? אבותינו אמרו כאן, כי זה בא, המקום מטבעו לעורר את האהבה הבהמית. יונתן, ואור החיים הקדוש אומר דבר מבין.
מה זה שיטים? בלשון לשוטט, לטייל, יצאו החוצה מהמחנה, יצאו מהגטו. שיטים לשון טיולים, כי דרך אמרו שהתואם, ואז יצאו החוצה מהגטו, פגשו את הבנות, ואז התחיל הקלקול. זה בא לומר לנו שכדאי לשמור על הגטו כמה שניתן. הרמב״ם אומר, טבעו של בן אדם מושפע מהסביבה שלו. ולכן אומר הרמב״ם, אנשי עיר לא בסדר, ילך לעיר אחרת. אם אנשי העיר הזו, אין עיר אחרת שיברח למדבר. אדם מוכרח להיות מושפע מהסביבה שלו. ולכן שיטים, המקום היה מקום של חטא, הושפע מחטא. ככה אומר, אני מת את הילקוט, אני יכול לקרוא את זה. ויש בישראל בשיטים, יש מיינות שמגדלים גיבורים, יש שמגדלים חלשים, יש נעים, יש מכוערים, יש צנועים, ויש תופים בזימה. מעיין השיטים של זאת היה, וכך היה משקה את סדום. אתה אומר, היה אנשים, לפיך התקלקלו באותו מעיין, ועתיד הקדוש ברוך הוא ליבשו, שנאמר הוא מעיין מבית השם יצא וישקע את נחל השיטים. אמרות אברהם לא נפרצו בזנות עד שבאו לשיטים ושתו מימה ונפרצו בזנות שנאמר ואיך עליו בזנות. הוא רוצה לומר שזה יש מקום עם טבע של חטא. איך יכול להיות דבר כזה מקום של טבע של חטא? בפשטות הוא בגלל שכבר חטאו שם, כמו שכתוב במשנה, יש משנה שכתובה במסכת אבות, שניים שישבו ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לצים, לא הם לצים אלא הרי זה מושב לצים, מה הכוונה? הם משרים על המקום שלהם את השפעתם וכעת זה הופך להיות מושב לצים. אדם משאיר רושם על בן שלו. שיטים כנראה היה מקום של חטא קודם. המדרש רוצה לומר שזה ישר הלך לשם. בגלל שהמקום עצמו, או לפני כן, זה אני כבר לא מבין, שיש מקום שמשפיע על חטא. פשטות הוא זה, אם עשו שם אמירות קודם, זה נשאר במקום. אני רוצה לראות משהו, אני מקווה שאני רואה נכון. בספר יהושע כתוב כך, תסתכלו את הלשון של יהושע. מי פה? פרק ב'. יהושע פרק ב'. יש איזה גם בהפטרה של שלח. וישלח יהושע בנו מן השיטים, שניים אנשים מרגלים חרש, חרש לאמור, לכו ראו את הארץ את יריחו, וילכו ויבואו בית אישה זונה, שמה רחב יש כמו שם. הפסוק מדגיש על המשלוח משיטים, ולאן הם הולכים? לבית לא יפה. אני מרגיש כאילו הם באים לתקן את החטא, דווקא במקום כזה ש... אמנם זה בדרך כלל זונה אומר תרגום יונתן, פונדקיטה, כי זה בדרך כלל לך יחד. אז היה מלון עם אפשרויות לחטא. זאת אומרת, ולכן הפסוק מדגיש, הם הלכו מן השיטים, הלכו אל רחב ולא חטאו, כדי לתקן את החטא שלי, כאילו לתקן את החטא. כמו שמרדכי לא ישלח אהבה לאמן כדי לתקן את מה שנכשלו בצלם שעשה נבוכדנצר. אחרת אני לא מבין למה הפסוק מדגיש שישלח יהושע מן השיטים, מן השיטים, ולאן הם הלכו? והלכו בדיוק למקום שלכאורה לא נעים. ולכן זה מה שהפסוק ביואל חשוב לי יותר מכל, מה שכתוב ביואל. ומעיין יצא מבית השם וישקע את נעיה. לא רק זה, זה ביואל. ביחזקאל כתוב גם כן שיתקן את ים של סדום. ים של סדום מסמל לנו מה זה הכישלון של החטא, שזה ים המוות. הגויים גם שמו לב. יש בורוסוס אקזי, היסטוריון לפני אלפי שנים,
כותב שאלוקים השאיר את, את סדום למסחר את מה קורה לחוטא. והגויים קוראים לים הזה ים המוות, בגלל ששם לא צומח שום דבר ולא חי שום דבר שם. ים המוות קוראים לזה. ומעניין שכתוב שיצא מים מבית השם וירפא את זה. בואו נראה את הפסוקים, אז כדאי, אני אקריא לכם את הפסוקים, וזה צריך כאן להבין את עומק הפשט. מה נשמע? לומדים. היית באמריקה התחיל להיות מאוד נחות נישואים שלא מועבר שם, עד שהתירו את זה, המוני אנשים... בסדר, בשביל זה יבוא אז המבול. זה הסמל שלהם, המבול, הקשת, המבול. הם מביאים את המבול לעולם. בשביל זה הסמל שלהם הקשת. יפה, זה קשת. לא, אתה לא מבין את זה. בשביל זה הסמל שלהם זה הקשת. כתוב כך, והיה בים הוא יתפוע ערים עסיס והגבעות תלכנה חלב וכל אפיקי יהודה הלכו מים, ומעיה מבית השם יצא וישקע את נחל השיטים. זאת אומרת, מכאן צריכה לבוא התגובה האלוקית נגד כל ההידרדרות האנושות היום. האנושות הגיעה לסוף דרכה. כי אני רגיל להזכיר לכם את השלושה דברים האחרונים שהגמרא מציינת שהדגויים שומרים. 30 דברים הם קיבלו על עצמם ולא שומרים אותם, אבל שלושה עוד שמרו עד התקופה האחרונה. מכבדים את התורה, לא עושים מסחר מבשר אדם, ולא כותבים כתובה לישראל. אומר רש"י, אף על פי שהם חוטאים, אבל הם מתביישים לעשות בזה פרהסיה. וזה מה שכתוב בפרשת, בסוף פרשת בלק. ויקרב את המדיינית לעיני משה ולעיני עדת ישראל. חוצפה, על זה נאמר, אם לא מגיבים, אז זה בעיה גדולה מאוד. כל פעמים אני רוצה לדבר על, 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 על סדום, על, על, על ים המלח, ים המוות. זה לא פשוט. רואים מכאן שיש לזה תפקיד גדול כדי לרמז לנו את מה שיהיה כאן בהיסטוריה האחרונה. חז"ל אומרים שבירקדה בשיחה בית ועד, אף פעם לא הבנתם מה הכוונה, בית ועד יהפך לזנות. בית המשפט של אמריקה מצדיק את הפשע. וזה נשיא ארצות הברית מוביל את כל המהלך הזה. אני זוכר את הנאום הראשון שלו כשהוא זכה בבחירות, נאום ממש מנאום מטורף. הוא מתיר רציחת עוברים וליברליות. והנה יום בא לשם וחולק שלך בקרבך, אספתי את כל הגויים על ירושלים למלחמה. ונלכדה עיר מן השעשרה הבתים, ויצא חצי עיר בגולה, ויתר עם לא יכרת מן העיר. ויצא השם ונלחם בגויים מהם כן ולחמו ביום קרב. ועמדו רגליו ביום על הר הזיתים, אשר פני ירושלים מקדם. טוב, ואני לא אכנס פה במה שהעיקר הסוף. והיה ביום ההוא, יצאו מים חיים מירושלים. חצייהם אל הים הקדמוני וחצייהם אל הים האחרון. ים המזרח, קדמוני זה הים המזרחי, זאת אומרת ים המלח, וחלק לים התיכון, חצייהם אל הים האחרון. ערכה העץ והחורף יהיה. זה אחד, זה זכריה, י"ד. עכשיו אני אקריא לכם את, אני מקווה שתכף אני אמצא את זה, את יחזקאל. גם יחזקאל מדבר על כך באריכות, זאת אומרת, כתוב פה משהו רציני מאוד, מה שיקרה בסוף ההיסטוריה. אינני יודע להסביר את הדברים עד הסוף, אני רק מציג לפניכם את ההרגשות שלי. שיטים, אומר שטות וסוטים, סטייה ושטות, זה שיטים. פרק מ"ז, אני אקריא לכם פרק מ"ז עכשיו, ביחזקאל. הכל נאמר על ים המלח, ים המוות. חז"ל אומרים שהשיטים זה אחד הנחלים שזרם לסדום, שזה השפיע על סדום. וגם השפיע על היהודים. היהודים באו למקום שהפתיע את סדום,
הפשט הפשוט זה בגלל שיש השפעה של סדום, הייתה על זה. זאת אומרת, אני רוצה לומר לכם למה אני מדבר על זה, תודה. יש באמת בעיה אמיתית אצלנו. התחילו ללבוש קצר אצל הציבור הדתי, אצל החרדי זה עדיין פחות חמור, זה גם כחמור. הם כבר... טוב, זה היה גם בהתחלה, אבל היה תיקון גדול. החציות הגיעו כבר כמעט עד איפה שצריך להיות, עד למטה, עד אחרי הבשר העבה, זה נקרא שוק בהלכה. יש כאן בלבול, אני לא יודע למה, המשנבור כתב, הוא לא הכיר אולי בעברית, והמשנבור יוצא כאילו עד הברכיים, זה מותר להיות, ששוק זה נקרא ברכיים, מה שאנחנו קוראים ברכיים, עד הברכיים מותר להיות בלבולה. זה לא נכון, בהלכה הפשוטה זה צריך להיות הרבה יותר למטה, עד מעבר לבשר העבה של השריר, עד לשם זה עקב. מה? לא, עד העקב זה כבר הידור. זה מה שאמרת מיכל לדוד. אבי אפילו עקב ואצבע לא ראו ממנו, ואתה רקדת ברחוב שם לפני נשים, איך השפלת את עצמך? זה בכלל צועקת על דוד. זה לא צנוע עם צועקת. השפלת את עצמך. אז זה אני לא יודע, אני מדבר שהיום השמלות התקצרו בצורה דרסטית. למה? אם יש רוח של טומאה זה משפיע על כל העולם. איך אומר בית הלוי? בית הלוי אומר בפרשת נוח. איך זה יכול להיות שבעלי חיים חטאו? כתוב כי השחית כל בשר, אומר רש"י, אפילו בעלי חיים השחיתו. הרי אין להם שום קשר פסיכולוגי עם בני אדם, אלא רואים מכאן שטומאה זה מציאות מקרינה, קרינה, קרינה שלילית, אז שזה משפיע על בעלי חיים. וידוע, באמריקה יש המקומות של החטא, אין שם בעלי חיים נורמליים. אפילו תרנגולות לא מטילות ביצים שם. תעדוי לא יגרעים, אבל אנחנו במשך טוב, לא יגרעים. לכן אני מרגיש כאילו זה סוף העולם. אחרי שקומוניזם שקע, ודווקא היום, אני זוכר גם מה שהיה לפני כמה שנים, סיפר לי אדם מכר שעלר לעבוד ברוסיה. הם ביקשו מסעי, אז הייתה שרת חינוך. בית ספר לילדים היהודים. היא אמרה, בסדר, בתנאי אחד שתלמדו אותם אמונה. שרת החוץ ברוסיה, אחרי הקומוניזם, אחרי שהקומוניזם פשט את הרגל, היא ביקשה מהם, ראתה מה קורה לנוער בלי אמונה. ברוסיה. עכשיו אמריקה משתוללת. זה הסוף של העולם. כי כשמתחתנים בצורה כזאת לא יהיו ילדים. זה עולם המערבי. העולם המערבי עומד לפני... הסינים, ישו, הם עולים עכשיו גם כן. זה נכון, אבל זה עדיין, זה לא התרבות האמיתית. התרבות האמיתית הייתה תמיד באירופה. אבל הם לומדים עכשיו, הכל במיסים. הם טכנולוגים, אין להם את התרבות. תרבות אין להם, יש להם טכנולוגיה, אין להם תרבות. התרבות הסינית וההודית זה תרבות, אבל זה לא תרבות שהעולם כולו יכול לקבל אותו. יוון, אירופה זה הייתה יוון, התרבות של יוון הייתה. יפת אלוקים ליפת וישכון בעלי שם. השותפות, יפת וישם, היו תמיד ביחד. הסינים והיפנים זה יותר כנראה חמים. לא, התרבות שלהם, יש להם תרבות לסין, אבל זה לא תופס את האדם המשכיל כל כך כמו התרבות ההלניסטית. לא בחינם היה לנו מלחמה גדולה בזמן החשמונאים, עם ההלניזם. ואני אומר שהניצחון של החשמונאים היה מנורה של שמונה קנים. למה? דווקא שמונה קנים. וזה מיישב את הקושייה למה צריך שמונה ימים, הרי הנס היה רק יום אחד.
כדי שתהיה מנורה של שמונה קנים דווקא. שבעה מצוות מנוח, ודרך ארץ קדמה לתורה, כל המצוות המוסריות שגוי גם חייב לשמור אותן. לכן המלחמה נגד ההלניזם לא הייתה סתם מלחמה, זה הייתה מלחמת תרבות, והמנורה היא המסמלת את הניצחון. במקום תרבות הלניסטית, אנחנו צריכים להקרין לעולם את השמונה נרות של חנוכה. אז עכשיו נלמד את יחזקאל, זה יעזור לנו קצת להבין את הנושא. אז מעניין שעכשיו ביוון הוא שתת לגל יותר מכל. כן, אבל יוון כבר מזמן לא יוון. יוון היא לא הלניסטית, היא בסך הכל קתולית, היא כלום. היא אירופאית נכשלת, לא יותר. יוון היא לא מובילה, כבר הרבה שנים שהיא לא מובילה. הובילה גרמניה ואוסטריה, הונגריה אפילו. שם היה שלוש ערים הגדולות של התרבות האירופאית, ברלין, בודפסט ווינה, ואודסה ופריז, לפעמים היה פריז, לפעמים זה גם לונדון היה, לא כל כך בתרבות, אבל לא יודע, בפריז יותר היה, פילוסופים. צרפת, גרמניה, אוסטריה. לא יודע, אני רוצה ללמוד את עכשיו את הפרק מ"ז ביחזקאל. זה קשור לזה לים המלח. זה לא סתם. החטאים האלה זה ממש סדום. ובורוס הניש את סדום כדי להיות... ומעניין שבורוסוס הקסדי הבין שהקשבור השאיר איזה סמל לדורות, שיבינו כולם את כמה לא טוב להיות חוטא. בפרק מ"ז, מההתחלה נקרא. י"ז? מ"ז. כן. מ"ז. מ"ז. אחרי שפה מדבר על המזבח, על בית המקדש, תאר הקדוש ברוך הוא מראה לו בית המקדש, ופרק מ"ז מתחיל כך: וישיבני אל פתח הבית, החזיר אותי אל פתח בית המקדש, והנה מים יוצאים מתחת מפתן הבית קדימה, כי פני הבית קדים, הכניסה לבית המקדש היא מצד מזרח, והמים יורדים מתחת מכתף הבית הימנית, מנגד, יש גם בית המקדש היה שער המים, אם אתם מכירים את המשניות. אומרים חז"ל, מה זה מים? שמשם יצא המים בזמן המשיח. המים האלה, אין מים אלא תורה. המים בדרך כלל באים לסמל ניקיון, טהרה, גם חסד. יכול להיות שכאן המלחמה האחרונה כנראה תהיה לנקות את העולם מהזוהמה של החטא. אני משער השערה נועזה, למה דוד בא מסדום, הסבתות שלו, השורש שלו זה מסדום, והיא צריך להילחם נגד זו. שזה אנחנו גם עושים בשבוע של, באותו יום שיהיה מצעד התועבה בירושלים, אנחנו עושים בהר ציון יום צום, חצי יום צום, התכנסות. י"ד אב יהיה יום של המצעד. הכרזנו על צום בהר ציון, על קבר דוד, שם היה התכנסות. כי דוד המלך כנראה צריך לתקן את זה. אני מרגיש גם ככה, שחז"ל הרי אומרים שדוד המלך לא היה צריך להיכשל בחטא, אלא הקדוש ברוך הוא כך סובב את הדברים, כדי שיהיה תשובה בעולם, ולכן אני מבין שזה התיקון של משיח, לכן אנחנו עומדים בסוף ההיסטוריה לתקן את החטא הזה. רוסיה התמוטטה על הכפירה, זה כתוב בתהילים, בתהילים פרק ב' כתוב. למה רק שוגויים ולאומים יגורי, כי התייצרו מלכי ארץ ורוזמים לזו ירדם, על השם ועל משיחו.
רוסיה נלחמה ישירות בקדוש ברוך הוא. ממש. הרדיו מוסקו היה מדבר חירוב וגידוף כלפי מעלה, והיה מתחצף עוד יותר ואומר, אם יש אלוקים, למה לא מפצץ את המיקרופון שלי, כשאני מדבר נגדו. עכשיו, אמריקה, למה? בארץ, המטורפים שלנו, זה כאלה השפיע, אמרו, זה כבר לא רלוונטי חוקי התורה. זה מלחמה נגד אלוקים, ממש, ישירות. זה הרי טיפשות שאין כמוה. פוטין מבין את זה, ובכן ברוסיה לא מרשה להם לדרוך. הם באו לשם וקיבלו מכות רצח. גם מהעם וגם מהממשל. העם עצמו ברוסיה הרביץ להם מכות רצח. שם לא שייך לעשות את זה. הם מבינים בזה, למה? ברוסיה מתים יותר מנולדים. הוא מבין שזה אסון גדול. אוקיי, את לא מדבר מצד קדושה דווקא. הוא גם מבין את זה לכאורה מבחינה פשוט מסחרית. אם רוצים עם, חייבים לדאוג שיהיה המשך. הקדוש ברוך הוא אמר קראת, עכשיו אני הבנתי מה זה קראת. קראת אדם עושה לעצמו את הקראת. הם קורטים את כל העתיד שלהם. אין, אירופה מתה, עוד 50 שנה לא תהיה אירופה. אני מצטער, עכשיו אני קצת מצטער שאני כבר זקן, כי עוד 50 שנה אני לא מאמין שאני אחיה. רציתי לראות את זה, איך שאירופה לא קיימת יותר. היא לא תהיה קיימת עוד 50 שנה. הנכדים שלנו יזכו לראות את זה. אירופה מוסלמית. מה? אני לא יודע מה הייתי, אבל לא הייתי אירופה. אירופה מוסלמית זה לא אירופה. זה לא אירופה. יש לך מספיק ארצות ערביות שלא משאירות שום רושם על התרבות העולמית. מה לוב נותנת? חוץ מנפט. מה טוניס נותנת? כלום. אולי תמרים. אתה יודע שכאן לא היו תמרים. בבל. בבל, היינו צריכים לגנוב מבבל את השתילים או משהו כזה, להגניב אותם. לא היה כאן, כלום, כלום. נדבר שממה, לא היה אפילו עץ, אפילו עץ תמר אחד לא נשאר. אני יודע, אף פעם מספר לרב, אבל שבמדינות ערביות הביאו אנשי במפרץ לנטוע הצדיקים, כי הם כאן הכי טובים בעולם. זה לא שלנו, זה אימו. אבל אנחנו פיתחנו אותם. לא, אנחנו פיתחנו, זה הברכה של ארץ ישראל. זה מעניין מאוד, גם הפרות שלא לנו, נותנות הכי הרבה חלב. לא, כתוב, למה? זה כתוב בתורה, זבת חלב ודבש. המג'וד זה המלך של המרים בכל העולם הערבי. וזה בא מכאן. כן, כתוב, כי כתוב שארץ זבת חלב ודבש. אז בואו נקרא קצת את הפסוקים האלה, ואולי נבין קצת את ההיסטוריה. למה זה קטע במרכז, כל הרישות הזאת? הרי זה מזיק לבריאות. הסיגריות הממשלות לא מעודדות. אלכוהול הממשלה לא מעודדת. ואת זה הממשלות מעודדות. זה מביא איידס, זה מביא מחלות דיסוף. איך אפשר שהעולם משתגע? לכן הגמרא קוראת לזה שותים, סוטים, שותים. שיטים, אני הקראתי לכם את התרגום, יונתן. יונתן קורא לזה שיטים מלשון, והאור החיים הקדוש אומר מלשון משוטטים, יצא מהגטו, עושים טיולים בעולם, ואז רחמנא ליצלן, אתם יודעים שהטיולים בעולם לא מביאים בריאות נפש לבן אדם. הוא מחפש כל מיני שטויות גם כן, שם בחוץ. אז בואו נקרא מה שכתוב פה. נייחס, כן. עומק הפשט בפסוקים אני לא יודע, אבל אני מרגיש את הסוף. הסוף, הסוף כתוב מפורש ככה. מה כתוב שם? וירפו את המים, שים המלח יהפך להיות ים מלא
חיות ומלא צמחים. תמיד תוכניות להעביר מתוקים. כן, זה הנשמה שלהם מרגישה שיהיה משהו כזה. כל התוכניות שמדברים עליהם, ומדברים עליהם עשרות שנים, כשהייתי ילד כבר דיברו על תוכניות כאלה. כל התוכניות האלה פשוט מלמדות, כנראה שהם מרגישים את הנושא הזה. הנשמה של בני אדם מרגישה, ובסופו של דבר זה בא לידי ביטוי בכל מיני תוכניות. אז בואו נקרא את הפסוקים. וישיבני אל פתח הבית, והנה מים יוצאים מתחת מפתן הבית קדימה, לכיוון מזרח, מפני הבית קדימה. והמים יורדים מתחת, מכתף הבית הימנית, מנגב למזבח. את הפרטים האלה לא אומרים לי כלום, אני לא מבין למה, אבל כנראה אם הייתי יודע מה זה, אז לא הייתי תופס מה הרעיון כאן, לא יודע אין את הרעיון. ויוצאני דרך שער צפונה, ויסיבני דרך חוץ על שער החוץ, דרך הפונה קדימה, והנה מים מפקים מן הכתף הימנית, ונראה פתאום מים יוצאים. לצאת האיש קדים, וקו בידו, וימד אלף בעמם, ויברני במים מאפסים, כלום. מאפסים זה עד הקרסול, לא יותר. וימד אלף, ויברני מים, מים ברכיים, המים כבר הגיעו לברכיים. וימד אלף, ויברני מים מותניים, וימד אלף נחל אשר לא אוכל לעבור, כי גרוע מים מי שחור. צריך עם שחייה, רק עם שחייה אפשר לעבור. נחל אשר לא יעבר, אי אפשר לעבור, כל כך מים שוטפים. מבחינה טבעית זה לא יכול לקרות דבר כזה, שמים מיין קטן. אם אתם זוכרים, לפני כמה שנים יצא מהכותל טיפות, מתוך אבני הכותל. לא, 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 מבחוץ. אני לא זוכר, אני הייתי שם, אני זוכר שהיה. היה, יצא, היה רטיבות כל הזמן, ולא לא ידעו מה לזמן. הערבים עוד פחדו כבר שזה משהו שמיימי שעומד, כדבר קומי עומד להתערב שם בעניין של הר הבית. אבל זה היה לכיוון מערב, זה היה בכותל המערבי, זה לא היה. יש מכנים מול קודש קודשים, מקום שתמיד רטוב, בבטום מנהרת הכותל, מול שהכותל בוכה שם. לא יודע, יכול להיות. ויאמר אליי, ראית בן אדם? וידיחני וישיבני על שפת הנחל. ושובני בני על שפת הנחל, עץ רב מאוד, מזה ומזה. עץ רב מאוד, בדרך כלל עץ, חז"ל אומרים, יש בה עץ לצדיקים. גם תלמידי חכמים נקראים עץ. ויאמר אליי, המים האלה יוצאים אל הגליל הקדמונה, וירדו אל על הערבה, ובאו הימה, אל הימה המוצאים, ונרפאו המים. ויקו נפש חיה אשר ישרוץ על כל אשר יבוא שם נחלים יהיה. והיה דגה רבה מאוד, כי באו שם המים האלה ורפאו, וחי כל אשר יבוא שם הנחל. והיה יעמדו עליו דייגים מעין גדי ועד עין הגלים, משלוח לחרמים יהיה למינת יד גתם, כדגת הים הגדול רבה מאוד. ביצותיו ואהב לא ירפאו למלטה, מה יהיה עם האשלג והכל יישארו קצת, גם כן בשבילו. מלח. ועל הנחל יעלה עצפתו מזה ומזה כל עץ מאכל, לא ייבול עליהו ולא ייטום פריו, לחודשיו יבקר כמימר מן המקדש הם היוצאים, והיה פריו למאכל ולא לתרופה. זה הפרק. הפרק הזה מצטרף למה שלמדנו למעלה, ונחל יוצא מבית השם וישקע את נחל השיטים, ומה שקראנו זה זכריה. כל זה אומר שכנראה ים המלח באמת, כל זמן שזה ים המוות, זה מסמל את סדום. כשיתוקן חטא סדום, אז גם ים המלח יתוקן. זה מעניין מאוד מה שיקרה. אם נזכה לראות את זה בימינו, זה יהיה פנטסטי, אז נבין שכבר החטא תוקן. אבל יש שכל המילונות זה גם לא חיים. מה? פה כתוב שיהיו דגים. אילנות ודגים, לא רק ש... יהיה מזה פרנסה, שבאמת היום מהים המלח עושים הרבה פרנסה, זה מחיה את הכלכלה של ישראל במידת מה. אבל יש גם נסיגה שם, שם יש משהו לא פשוט. בגלל הירדן, שלקחנו את המים של הירדן, זה מתקבץ והולך מאוד. זה יורד. לא רק יורד, השטח מצטמצם והולך כל הזמן.
אולי זה יגלה לנו את איפה סדום המורה. אתם יודעים שים המלח הוא בנוי משני חלקים. החלק הצפוני היה כנראה אגם, הוא עמוק, יותר מ-200 מטר. החלק הדרומי הוא 20 מטר סך הכל. הוא חיסה את סדום. כך רש"י אומר שים המלח כיסה אחר כך את סדום. אז כנראה זה אולי יתגלה לנו סדום, יחשפו את ה... בתחת למים, יחשפו את סדום ועמורה. כל זה יהיה תיקון. זאת אומרת, הסמל של סדום ועמורה זה לא סתם. אנחנו נקרא את זה גם בשבת הבאה, לא השבת הזאת, שבת הבאה. כי סדום היינו כמאורה דמינו. שמונה קציני סדום. אתם זוכרים את ששיהו, פרשת חזון. שם בפרשת חזון כתוב מפורש על סדום ועמורה. זו ההפטרה של, של, של שבת לפני תשעה באב. אז לכן אני חושב שכאן כתוב משהו. זה לא, לא סתם ים המוות. ים המוות יהפך להיות למים חיים מתי כשאנחנו באמת נתקן את כל המוסר האנושי. זה מה שנראה לי כאן, שזה המעיין הזה. וכתוב בית השם, אולי כשבית המקדש ייבנה. ככה מתחיל, יש... כתוב, לולי השם צעקות התיר לנו שריד, כמעט כסדום היינו כמורה דמינו. שימו דבר השם קציני סדום, אז הנה תורת אלוקינו, עם המורה. קוראים לנו עם, עם סדום המורה. עכשיו, אם כך, אז אפשר קצת ללמוד את המצווה. נראה קצת את המצווה קפ"ח, אם יש רגע אחת. נראה עוד... את יחזקאל, אני עוד רוצה לראות שם מה המדרש יום אומר על משהו על זה. זה גמרא בשב... ביומא מדברת על זה, אבל על ה... אם כתוב כאן הרעיון. אין פה רעיון מוסרי, רק... רגע, יש כאן עוד פסוק. אפשר לראות את ה... אולי בכל זאת כדאי לראות את, גם את... המדרש שולח אותנו לעוד מקום שלא הקראתי לכם. זכריה י"ב, בואו נראה רגע מה ששמה. זכריה י"ב. ביום ההוא יהיה מקור אחרי המספד בירושלים. הרב קוק טוען שמה זה המספד בירושלים, הוא מדייק מהתרגום דבר עמוק מאוד. זאת אומרת, התרגום מדבר על שני, על מה זה המסדר, הוא מדבר יאשיהו בן עמון שהרג אותו פרעה, ואחאב בר עמרי שכתב, מה קשור אחאב עם יאשיהו? ואחאב היה סמל של משיח בן יוסף, הכוונה שדואג רק לגשמיות. יאשיהו היה סמל של רוחניות. הניתוק הזה בין העולם הגשמי לעולם הרוחני, ככה באחרית הימים. החרדים דואגים רק לתורה, והחילונים דואגים רק לבנות את הארץ הגשמית. זה הבכי הגדול, על הניתוק. והתיקון יהיה כשיתחברו שני הדברים ביחד. זה משיח בן דוד. בלילה הוא מחבר את התהילים, וביום מנהג את הממלכה.
אז בכתב, ביום ההוא יהיה מקור נפתח לבית דוד ויושב ירושלים לחטאת הנידה. מה זה פה חטאת הנידה? מקור זה מעיין, אומר, תרגום תרגם, אולפן של התורה יהיה גלוי כמו מעיין, כמו מעיין, כמו לבית דוד, ליושב ירושלים. מפרש המעיין יהיה מעיין של תורה. אומר הרד"ק, והיום הוא יהיה נקרא ניתן לדוד, אפשר לפרש כמשמעו, וכן רז"ל הדביקו לפסוק, יצאו מים חיים בירושלים. ואמרו, יכול שיתערבו בהם מעיינות אחרות, תלמוד אמר, יהיה מקור נפתח, למקור נפתח. לבית דוד, מקור אחד, ולא יתערבו. אני מרגיש כאילו בא לומר לנו שאנחנו צריכים לתקן את העולם, עולם התורה צריך עכשיו להתמודד ישירות עם זה, עם כל ההידרדרות האנושות. אינני יודע איך עושים את זה, אבל אני לא ראיתי שאחרים מטפלים בנושא הזה. בואו נקצת נראה בחינוך אם יש לנו משהו ללמוד מזה. שלא להתעדן באחד מכל העריות, לא להתקרב לעריות, לא רק לא לחיות חיי אישות עם עריות, לא להתעדן באחד מכל העריות הן קרובות, אשת איש נידה אפילו לא בלוביה כגון חיבוק, נישוק וכל הדומה לאלה הפעולות הרעות שמעמיקים בהם בעלי הזימה הולכים על חייהם ובעברו. ונאמר איש איש אל כל שר בשרו לא תקרבו לגלות אהובה. ירושו, כאילו אמר, לא תעשו שום קרבה שגורמת ויהיה את האדם לגלות ערבה. וכן דרשו זיכרונם לברכה, לא תקרבו לגלות, אין לי אלא שלא יגלה, אלא שלא יקרב. אני חושב שיש כאן מילה, לא יודע, לא שמו מספיק לב לנקודה, המילה הזאת, גילוי עריות. לא עריות, אלא גילוי עריות, מה הכוונה? כל דבר שאפילו, למשל, בעל המאור כותב, רייבט כתב ספר הלכות טהרה, אז בסוף הפרק יש שם הלכות פרישות. כותב שם בעל המאור, הכל יפה ונעים, אבל אין מגלים אלא לצויים. דברי צויים ודברים לצויים. חפץ חיים היה צריך לחנך את הבן שלו, הוא אומר, כך הוא כותב. בגיל 16 הוא קרא לי, דיבר איתי על איך לשמור בקדושה, אומר, לא אדבר איתך הרבה, כי הדיבור בזה גם לא טוב. גילוי, עצם הדיבור, גילוי זה כבר עריות, ככה אני למדתי פשט. המילה גילוי זה כבר עריות, דיבור, לכן לא מדברים על זה. אבל יש בזה טעות. למה טעות? בגלל שלא מדברים, אז העולם נהיה הפקר. מתביישים לדבר על זה. לכן אני אומר שמה שכתוב במדרש, אקריא לכם את המדרש, זה מדהים. המדרש פרשת השבוע שקראנו, מדהים. אז עד היום אני לא יודע למה עשו את זה, אם לא ללמד אותם. תראה לכם מה שכתוב פה. מצד אחד, אני אומר, אני מסכים, המילה גילוי עריות בא לדבר, גם עצם הדבר, עוד יותר, כתוב בגמרא שאין מלמדים פרשת עריות לשלושה אנשים. למה? יש סכנה. כיוון שזה טבעו של אדם מתעניין, אוהב לשמוע, להקל בעצמו. יש לחשוב שהרב ידבר עם אחד ושניים ידברו בינם לבין עצמם ולא יבינו ואז יצאו את תקלה. מי שזוכר, אתם לא ממש תזכירו, זה סיפור שיותר מ-40 שנה, לכן לא יכול להיות שתזכירו.
שאלו פעם את רבדיה יוסף, מה יותר טוב שאישה תלבש, מכנסיים או בגדים לא צנועים וקצרים? אמר מכנסיים, מה פרסמו מיד בתקשורת? רבדיה התיר מכנסיים לנשים. אז החבר שלו שנשאל אותו שאלה, הם לא היו מעוניינים לשמוע את פסק ההלכה, הם רוצו רק כנראה למצוא היתרים. שאלו את החבר שלו, את הרב גורן, מה יותר טוב? אז הוא כבר למד לקח מהסיפור של עובדיה, אמר להם, אתם תחליטו מה יותר טוב, כאב ראש או כאב בטן? וכבר אתם תחליטו מה יותר טוב, שניהם גרועים. הוא ידע שאסור לענות לתקשורת. אני רוצה רק להראות לכם מה שכתוב פה במדרש. היה חשוב. איזה מדרש היה? תקף, אני אגריא לכם. כמה ניסים נעשו לו לפנחס, ניתן כוח בזרוע לסובלם, וכוח במקל לעצור בהם. כתוב ככה. החנית של הרומח, הוא הלך, מסתובב, פה אני לא מוצא את זה, אבל יש מדרש שאומר שהוא הלך בכל המחנה. הוציא אותם, מסתובב בכל המחנה, וכולם רואים את זה, זאת אומרת, כשצריכים להילחם אז אי אפשר. וראו כל ישראל שחייבים איתה. ראו אותם. שהוא הוציא אותה החוצה וכולם ראו את זה. אנחנו פה. כאן למדתי שכשצריך אז אין מקום לצניעות. צריך להילחם, מה צריכים להילחם. אחרת מה היה צריך לצאת איתו, כתוב בידיים, החזיק אותו בידיים את שני האנשים האלה והמקל לא נשבר רואים כל ישראל שחייבים איתו, כתוב שרואים כל ישראל מכאן רואים שלפעמים צריכים, כשצריך להילחם זה לא נכון. משה, זאת אומרת, זה כאן היה, וגם אצל אברהם אבינו, כשהוציאו דיבה עליהם שיצחק הוא הסופי, הוא אמר לה, אני יודע שאת צנועה, זה לא הזמן להיות צנועות, אני מבקש ממך, תוציא את ה... תשבי ותניקי בפרסיה, יראו כולם איך שאת מניקה. לא יודע אם רק אם גם גורים או זה לא כתוב, כתוב כך. אני אקרא לך את הלשון. שרה הייתה צנועה יותר מדי. אמר לה אברהם אבינו, שרה איזה שעת עשיות, אלא גלי את ידייך וקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא. שבי בשוק. ועניק את בניהם, כדי שיקודו הכל שהתחיל הקדוש ברוך הוא לעשות לנו ניסים. גילתה דדיה ואין אבות כשני מעיינות, ואין מטרוניות באות מניקות לבניהם ונעבור. בשוק, הוא אומר על השבט. זאת אומרת, יש גבול. הצניעות יתר, כשלא נלחמים נגדה בגלל הצניעות, זה מביא את הנזקים הכי גדולים. אני יודע, כיוון שהתביישו לדבר על דברים כאלה, אז אנשים נכשלו. לא נלחמו בזה. יש מקומות שלא נלחמו נגד זה בגלל שרצו להשתיק את הדברים, לא רצו לדבר על הדברים האלה, זה גרם נזק. טוב, בוא נראה, נמשיך.
אין לי אלא שלא יגלה, מיניין שלא יקרא אותנו, נאמר, יושב אליהם לא תקרב. אין לי אלא נידה, בל תקרב, בל תגלה מיניין לכל הראיות, אמרו לומר, לא תקרבו לגלות. ושם נאמר, נתתו על פשוט הזאת. שם היה תאמר, אם חייבים קראת על הקרבה לבד, אתה נאמר, לא. הקרבות אסורות, אבל העונש זה על המעשה. נכפל עליו ביסור זה ואומר, לא תעשו מכל התואבות. תואבות. שיכלול כל העניינים האלה שהם תועבת השם, כלומר שעושה אותה מתרחק מן הטובה ומסיר מעליו השגחת השם ברוך הוא. זה פירוש, תראו השם בכל מקום, מה הכוונה שקדוש ברוך הוא מתאהב את זה? קדוש ברוך הוא לא שייך להגיד דברים כאלה, מתאהב, לא מתאהב, הכוונה מתנהג כאילו מתאהב, מתרחק מנו. זה מה שכתוב בסוף העניין, כי את כל התועבות האלה עשו אנשי הארץ אשר לפניכם, והקוץ בה, בעניין לומר שהמידה מגונה מאוד. בכל דבר רע ומאוס ביותר, יכנה הכתוב כאילו השם שונא אותו. כי יוצא הקדוש ברוך הוא לא שייך לו שנאה ולאהבה, כל המידות האלה זה שייך לבני אדם. והכל העניין הכתוב כאילו השם שונא אותו. הכל העניין שאמרנו, כן שאמרו זיכרונו וברכה בכל מקום, כדי לסבר את האוזן מה שהיא יכולה לשמוע. ולשון ספרה, כמעשה ארץ מצרים, לא תעשו. כמעשה ארץ כנען, לא תעשו. מה הפירוש? יכול לא יבנו בניינות כמותם? ללמוד לבנות טכנולוגיה, מכוניות, מטוסים, למה לא? תלמוד לומר בחוקותיהם לא תלכו. לא אמרתי אלא בחוקים שעל להם ולא בבנייתם. שם נאמר, מה הם עושים? איש נושא איש, אישה נושאת אישה ואישה נישאת לשני אנשים. משורשי המצווה, הרחקת הזימה, כתבתי פרשת וישמע יתרו, מה שידעתי. זאת המצווה, גם אותו השורש, שנתרחק. אומר, כל העניין של מדיני המצווה, מה שעשו חכמים זיכרונו לברכה בזה לגדר. והוא, שלא יקרוץ אדם לידיו, וירמוז בידיו לאחת מן הראיות, שלא לשחוק עמהם כלל, אפילו להריח בסמים שלהם עשו, ולא להביט בנשים כלל, אפילו בפני קלה בכוונת הנאה, אפילו באצבע קטנה שלהם אסור להסתכל, חוץ משתו של אדם שמותרת לו להביט ביפי, אפילו בדלידה מפני שמותרת לו לכל דבר. חזקה בישראל שיצרו מסור בידו כגון דבר הזה שתו בזמן. דווקא כאן הוא מדבר ברכות. כאן, ואני חושב גם עוד דבר, ישעיהו גם מדבר על המלבוש. אני רק בזה אסיים כבר מילה אחת. למה היצרה היום, זה הולך עם הפיות הגדולות? הקדוש ברוך הוא נותן לנו, כתוב, אנחנו מברכים כל יום, עותר ישראל ותפארה, יש כתר. אבל הכתר שלנו זה גם כומתה צבאית. הילד הקטן מקבל את הכומתה הראשונה, את הכיפה, ואמר לו, אתה חייב כעת לקבל את ההדרכה של ההורים להיות עבד השם. הילד בבר מצווה מקבל את התפילין כנגד נעשה ונשמע במקרה התפילין של ראש, זה הקומתה השנייה. עכשיו אתה נהיה עצמאי, אתה צריך בעצמך לעבוד את השם. הקומתה השלישית זה בחתונה, אדם מקבל משפחה, נותנים לו תלית על הראש, ואומר לו אתה אחראי על המשפחה. זה לא רק כתר, זה גם קומתה. האישה מקבלת את הקומתה שלה בנישואין. אז הוא מקבל את הכיסוי הראש. זה לא רק פאר וכתר, זה קומתה. אם לובשים פאה שהיא יותר יפה ממה ששיער טבעי, זה לא קומתה, זה רק פאר, זה נגד המשמעות של כיסוי הראש. כיסוי הראש זה צריך להיות קומתה צבאית, לכן רב נחמן כשנולד, אמרו לאמא שלו, החוזים הכוכבים, שהוא נולד במזל של גנבים, אמרו לה, תקפיד מאוד לשמור תמיד שהראש שלך יהיה מכוסה. כיסוי הראש הוא נועד להגן על האדם, לתת לו רצינות. אם זה להפך, אז זה למעשה שבירת כל המצווה של הקדוש ברוך הוא. ולכן אני אומר, שני מצוות יש בעייתיות. יש מצוות שמיטה שבגלל זה מתגרשים מן הארץ, יש מצוות עריות שבגלל זה מתגרשים מן הארץ, ושניהם יש להם את הגימטריה הנוראה. הסכם עזה ויריחו תחילה. יותר מכירה זה הסכם עזה ויריחו תחילה. מלחמת יום כיפור זה הסכם עזה ויריחו תחילה. למה? תגידו לי, היה צריך היום ברחוב שלי לחתוך את העצים, היום זה שמיטה. בשביל מה צריך לחתוך את זה? אני לא יכול לחכות עד אחרי ראש השנה, עוד חודשיים ראש השנה.
היתר מכירה זה הפקר מכירה, זה לא היתר מכירה. זה הסכם אז המריחו תחילה יוצא היתר מכירה. אז המריחו תחילה יוצא פי הנוכלית. אם זה לא צריך לזעזע אותנו. אני מרגיש כאילו בשני המקומות האלה אנחנו רוצים לעבוד על הקדוש ברוך הוא חלילה. היתר מכירה זה היה בשעת הדחק, כשאדם, המשק שלו יכול להתמוטט, שם היתר מכירה. מה שייך לגזור את העצים ברחוב שדרות אשכול? למה צריך עכשיו לגזור אותם? אי אפשר לחכות? לכן אני מרגיש שאנחנו נמצאים פה בשעה קשה מאוד בהיסטוריה. לא יודע איך להקל אותה. קשה לישון בלילה בגלל כל הסיפורים האלה. גם אתמול היה לי קשה מאוד להירדם. ומה שאני פוחד יותר מכל, שזה איראן, זה ירען. ההסכם עם איראן, בימים האלה, בדיוק בפרשיות האלה. מי יודע מה כזה ברוך הוא כאן מכין לעולם. כשאיראן יהיה אטום, אמריקה הראשונה תסבול. אמריקה משוגעת לגמרי, שנותנת לה את האפשרויות. יש לה פה הטילים שמגיעים לאירופה, עוד מעט הטילים שלו יגיעו גם לאמריקה. הוא לא קוריאה הקטנה שמפחד. גם אתמול, מה הם הכריזו? אותו איראן שרוצה לנהל מסע ומתן עם אמריקה, מוות לאמריקה, מוות לישראל, סופרו את הדגלים שלהם. ואמריקה משוגעת, מוכנה להיכנע להם. זה אובמה. למה? מי שלא מוסרי, הוא גם לא מוסרי גם בדברים האלה.